שתיהם, מלא רציתם, אני ולדי. This ain't my first rodeo. אז כן, לדי השיג את פייפר. ואני רוצה להגיד לכם, אני אציג לכם את זה בעזרת הפרופיל שלו. לדי הרי קיבל את ריקו, אני רוצה את פייפר. הוא קיבל את קרו, אני רוצה את פייפר. הוא קיבל את ג'ין, אני רוצה את פייפר. הוא קיבל את פייפר, אני רוצה את פרנק. כן, זה... את מי? אוקיי, אז בוא נעשה את זה מחדש. הוא קיבל את פייפר, אני רוצה את ליון. כן, קיצר, ולדי הוא כפוי טובה. כמו תמיד. קיצר. אוי, הורים, אני הגעתי ל-3,500 קבועים, ו... סליחה, מה אמרת מדבר בחור שהגיע לרנק 16 עם קולט? יאללה, עשירה לי. חכה, אני בוחר דמות, אדוני ראש העיר, אל תפקפק בי. חכה, אסור לך לראות את הדמות. פוד 4. מה? פוד 4. איך הגעת? רגע, בצלי פה ראש 6. אה? גם בצלי פה ראש 6. וואו, איך לי פה פה ראש 7. אז כן, מלא כן מתווכחתם עם כך שאין לי שחקן שהוא זה. אז הראיתי לכם, וזה היה בטעות. אז קיצר, אני בחנתי את גלעד מנקוד מאוד שהוא קבל, וזה מה שקרה. תעזור לי עם הכל, תתבשל, גלעד. טוב, לדי. טוב, פייפר אציל. לדי. כולנו עודים למות! יש פה קול! הוא יעבור את זה! כל מיני עצב אולטרה סעי ינאל! איך סתם לא חושב! יורד, יורד! אתה אשכח עומד להרוג את הילד שעשית עליו שם מחטפות? אתה בטוח ש... מה אמרת? איזה מחטף גרוע אתה. איך קיבלת את כל הכסף הזה? זה מפן, איזה מחטף גרוע אתה. מי שרוצה סרטון, שיפור החיים של דיוק לברנשטאס, שיגן לייק וסו... סם! סם! בגללך. תראו, ולדי מת! לא! איזה אידיוט אתה אלוהים! אנחנו חייבים לעשות פלייגן בבקשה. חבל לעשות פלייגן בבקשה. טובה לך לעשות טרללה. טרילי לי טרללה טרילי. אתם יודעים מה קרה לבדתי יום אחד? יום אחד בשיעור חשבון שבנושא שברים עצרוניים מישהו אמר תשובה ולדי פתאום קם ואמר בסוף אפס. כי התשובה הייתה 132.5 הוא היה חייב להוסיף אפס אבל זה לא היה משנה כלום, כי בואו נראה את הסרטון. חן ולדי. תרוס. כן? לא ילד. לא. אוגה בוגה, תחברי. אתה אמור להגיד חובי, כמו בקפקזית. למרות שאתה לא קפקזית. תראה איזה ספייק צ'יטר. תראה איזה ספייק צ'יטר, אחי. איזה ספייק צ'יטר. לא, אל תאהב אותו. חטפת מכה. מה קרה? לא שמעתי. בוא הנה, מה קרה? אתה מפחד. את זה פוקו! לדי, אנחנו לא ננצח את זה, אתה בגללך.
ועוד הכל יהיה בגללך, ולדי, הכל יהיה... אהה, אני לא! טוב, יהיה בגלל ולדי, חבר'ה. מה זה, ראית? היה ישו. איזה מתגזים שלי חזרה. It's goat time. את מי לקחת? יודעים מה? בואו נעשה הגרלה. הלאה, בואו נעשה הגרלה, אבל לא יודעים מה לקחת. את כולם. את כולם. חר נשא אחר. לא, חוץ ממנו, הוא גרוע במפה הזאת, אידיוט. הוא גרוע במפה הזאת, תחליף, אידיוט. שים את ג'ין לדוגמה, כאילו הוא גרוע בכללי בשואודאון, אבל... ג'ין, הוא גרוע בכללי בשואודאון. טוב, תעשה כאילו אתה מתלבט, כי אני רוצה לעשות קטע. אפשר לראות לך, אתה יודע. כן, אני יודע. טוב, עד שוולדי יחליט, אז אני אעשה לכם עוד פעם את הקטע, אוקיי? איפה זה? וולדי קיבל את ריקו. אני רוצה את פייפר. הוא קיבל את קרו. אני רוצה את פייפר. הוא קיבל את ג'ין. אני רוצה את פייפר. די. הוא קיבל את פייפר. אני רוצה את ליאון. די. רגע, רגע, מה? פייפר אצלך... לא, רגע! לא! אבל פייפר אצלך עלתה רמה. איך הפייפר שלך יותר טוב מהג'ין שלך? מה, אתה דפוק? תעשי פאוור 6, מה, דפוק? קראתי בכלל. כן? בום! או, איזה פגיעה הוא חטף. יש פה עורב. יא רוסי, איזה שמלה, סתם לא. הוא צריך איתנו, הוא צריך איתנו. שלום! שלום. אה, אנחנו עושים. הרגתי. הוא רוצה להתערב. מי אמר קטשופ? ולא שכחת אדם. לא יודע. ביי ולדי. אין נעים להכיר. ביי אוש. אני לא. ולדי איזה חבר אתה באמת. איזה חבר אתה. עושים פלי אגן, לא אכפת לי. עושים פלי אגן, עושים פלי אגן. שים אתה ראשון! שמתי! לא שמת! אני שמתי, אתה לא ראית אבי? לא אכפת לי, אני לא משחק. בוא, אני עושה מהפרטי. לא! אני אשחק לך עם מסך כאן. אני אבט לך בתחת. זהו, אני בוא, אני יורה בך. יש! תראות שזה יבוא לי, אמפותם! אני רבך קצות! הנה, ראית איזה פגיעה שלא פגעתי? אני לא יכול, אני פייפר והורגתי! או, חטף אחי, חטף אחי! רק אני אעשה סייפר פה, מה אתה? לא תראו לך חטפיות! אה, קיבלתי מכה! דוקטור זון. דוקטור זון נתקעתי ב... או, מה עשיתי להם? או, הרגתי. לא יודע, כאילו... לא יודע. לא יודע. לא יודע, רוץ! אתה כן יכול לרוץ. רוץ! אני רואה שמחזיים, מה אתה רוצה? תראה מה עושים, מתחבבים פה בשיח, כי זה לא כאילו יש לי סטאר פאוור. לא, לא, אבא שלך, איך לקחת אותי? אני שואל אותו. אינה אותו אומר את זה באמצע הסרטון. אולי אני... אף אחד לא יצפה בזה, אה? חכה חכה, פתאום אתה רואה איזה מיליון צפיות. אלף. לא, אבל לדוגמה אם זה היה זה, הערוץ יוטיוב שלי במחשב, אז אולי היה סופטים בזה. אה, הוא חטיף!
ולדי לא הלך. טוב, תראו מה עושים, עושים ככה. באמת אם ולדי ידבר איתכם, שמסתובב פה איזה וירוס שעובר דרך יתוש. בוא, נכנס מחדש אלק. ולדי כבר עזבתי, מצטער. טוב, אז ולדי מאמין בשיטת הדו, ואני מאמין בשיטת הסלו. ניקח מישהו שטוב בדו אולי! לא יודע, למה בדו? חכה אבל, יש עליי אנשים! אבל אתה רוצה את ליאון. אז לקחתי חברים ולקחתי איזו גופה ואז החלטתי לענות במופע! אל העולם הרביעי! ביי! נו, תתבשל! מה? לדי, מה אתה עושה? די, לא לדי, די, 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 אתה מבין. אני אומר דברים, מה היא משמעות הקיום? I'm get it. לדי, if I'm get it, you get it. Give it to me. No. Wait, fuck, kiddo. What the fuck? חברים, מי שצופה ש... חברים, מי שצופה בזה, שייתן בוז לבלאדי. תכתבו, השטאק ולדי הוא בוז. ולדי הוא בוז. אה, יש, אני וואו! יש, יש מגבים. מגיע לך. וואו, חטף סנייפר, פייפר. תראה, תראה איזה פרו אני, הוא ממש פרו עולם פה. ראית? ראית? אתה לא היית מצליח לעשות משהו כזה, יו! ראית? אתה היית מחמיץ משהו כזה? לא. כן, ברוק! בואי נראה אותך, פייפר, מה קרה? את כלואה? את כלואה? בואי הנה. בואי הנה אם יש לך משלושים. טוב, אין לו משלושים. לדי, לא! לדי! ברוק לא! לדי, אני אעשה עליך צ'יטים, בואי נו. כן, אני אעשה עליך צ'יטים. מה, אתה הולך? לא, למה? אז חכה, לפחות... חכה גם על הצ'יטים, אני אעשה פקונצ'ים. כן יכול. כן. כן, מהיום ואלה. אוקיי. נו, לפחות תראה אותי מסתובב לשחק. נו, תראה, אולי. ואולי יבוא היום ואני נהיה שווים. אוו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 ו